טוב, אנחנו עכשיו יצאנו בדרך למאור. הנה אימא שלי, תגידו שלום לאימא שלי פעם ראשונה, אתם רואים אותה בבלוגים. אימא, את לא תגידי להם לעשות סאב ולייק ככה. סאב ולייק. טוב, אנחנו פה בתל אביב, אני מקווה שלא יהיה איזה אזעקה עכשיו שאתם יודעים, נשב על הרצפה, מקווה לטוב. מאור, שמעתי אותו הולך לקבל בראש. לא יודע ממי, שמעת את זה, תגיד לו מי אני. לא, שחקן, שחקן זה. תגיד, כולכם פה עודי ביתר? לא, מה אני אגיד לך? טוב, עד הפועל, אני מפחד להסתובב פה. אומר לכם אחי אמיתי. רואה, ככה זה כוכבים, ככה נכנסים למגרשים, אתם מבינים? שאלה אותי אם יש אישורים, אמרתי לה כן. וואי, האמת שכאן. יאללה, זנין הזה. עכשיו נכנסנו, זה היה מאוד קל. די כבר, זה כמו קליפ לחתונה, די. יאללה. פוסנדה. טוב חברים, אז אני פותח, פתיח, פתיח מפותח. בבלוג של בוטיניו, כי אני אוהב לעשות פתיחים. רגע, לא ביקשתי. לא ביקשתי, זה זהות שלי, בוא נתחיל בזה. קודם כל מאור, תגיד לך מזל טוב על הבית החדש, תתחדש אחי. שמעתי גם הוא חוזר לבלוגים, חבר'ה. אז כל מי שרוצה ליהנות מהבלוגים של מאור, אני, שהייתי קטן, הייתי נהנה מהבלוגים של מאור, תרשמו לה, חבר'ה. שהייתי קטן. וואלה, שמיעו, הייתי בפנים, כאילו, אם אפשר לעבור, שתעשה לאיזה ככה דיל, אני מאוד אשמח. מאהבה, כמה ניקח לו, סטרבו? וואט? כמה? כמה ניקח לו, סחירות? הרבה. כמה אתה רוצה? 15. 15? יאללה, חברים, יש הגרלה על 5,000 שקל עכשיו אצלי בערוץ. מה שאתם צריכים לעשות זה דברים מאוד קטנים, אז פשוט תכנסו אליי. איפה הערוץ שלי יהיה? בדיסקריפשן? פה? פה. או פה, אם אתה רוצה. פה, לא, הם צריכים לרדת. יאללה חברים, כדורגל, בלי אמוציות, בלי רגשות, חברים, אנחנו רוצים פה. לא, אנחנו בלי אמוציות. בוטיניות, קטע של... אז יאללה חברים, ביקשתי בלי אמוציות, משחק הוגן, יאללה, תנו בראש. רואים, זה כדור משחיר מוגזם, אני לא יודע מאיפה הוא הביא אותו, יש לו המון כסף, הוא מביא לי כדור ב-10 שקל, אז וואלה, לא יודע. תודה לכולם. מצטער, יש לי פה קהל, נתניהתם. You suck! טוב, התחרות לעכשיו היא פנדלים, 5 פנדלים לכל אחד. יאללה, בוא תתחיל. לא, אתה תתחיל, תתחיל. באהבה. תתחיל. לא, סטרבו, מה? איזה גול? טירוף! תתחיל. אוקיי, זה ערוץ שלך, אבל. אין בעיה, אחי. בסדר, אני ראיתם, צלגנתי. יש? יש! שיט! יש! אך, למה זה קרה? אני לא מחומם. חבר'ה, הוא החמיץ את הביתה הראשונה. אתם יודעים מה, אפילו אני לא אסתכל. אחלה ביתה, אורן, נו, מה, עמוד חזק. אמרתי, לא מסתכל. 1-0, חברים, 1-0! ביתה שנייה של מאור, יאללה מאור. עוד אחד החוצה והכל בסדר. אני הולך הביתה, איזה דפוק אני! אמרת שאתה הולך הביתה, לא? הולך הביתה, לך, טוב, חשבתי בא כדורגלן וזה, מה באתי לי? לא, אחי, בעיטות לא רעות דווקא. איך אתה מחמיץ לי פנדל? 1-0. טוב, אני באמת הולך הביתה, אני לא מאמין, אני באמת לא מאמין. למה? מה קרה לי? מה? מה קרה? סלם, אתה מחליט איפה אני בואי. אתה בואי את ימינה. יש. אתה רואה שאתה צריך להקשיב לי? שים לב, אני סתם רציתי לראות חזק. שים לב, בעיטה חלשה, חלשה לימין. זה מה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות. מה אתה שואל על זה שהבאתם? כדור, בסדר, לא טוב, אבל שורר גם? האמת שכן, טעות שלי, אורן, אוהב אותך, אורן. אם כבר בועטים ככה בסטלבט, אני בועט לו עכשיו שמאל. אתה אומר לו, דמך בראשך. לא, נראה לך. יש! חלש, לימין, אותו מקום. זה מדויק זה היה, אבל קלטת את הדיוק? מיגי אמן רון. איזה צד? כדור, בראש המים. הייתה מאוד נקודה. לסקו! חייב לעצור את זה, אחי. אוי, מטומטם אני, מטומטם. יחתיכת מושפל חסר חיים. 1-0 לא, בסדר, יאללה. גם בקודם היה 1-0 לא, סטרבו. איפה הכדור? יש! על הפועל! עזוב, אני אחזור לצלם את הבלוגים הרגילים, לא של כדורגל. מה? בשבילך? אני הבאתי יותר מרחוק ומהאמצע. זה כמעט אותו מרחק.
בשבילך אני מועט יותר רחוק ומהאמצע. לא נכנס! אתה שופט! נכנס! חכה! הנה המגן! לא, חכה! נכנס! יש! תראה לי ריפלי! לא נכנס! שומעים חבר'ה? בעיטה? אם אני שם את זה אני מנצח פשוט מאוד! תורי את זה! יום, איזה בעיטה! אחלה בעיטה! חברים, שומעים מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשים את הכדור פה בפנדל, נסתובב 10 פעמים ומבד מי שישים חבר'ה ינצח, כל אחד בעיטה אחת. למה הבאתי אותך? נכון, נתניאתים, נכון? כן, אני נתניאתים אחי. כן, אתה משפיל אותנו אחי. אז שומע, עכשיו אנחנו משחקים אחד נגד אחד, אתה שואל, מה שאני מנסה להפקיע, אתה פתאום ימינה הולך, למה אתה הולך ימינה? אין לי מושג למה. הערה קטנה, אותי הולך לנצח. אוקיי. סופר לי 10? סופר. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עוד אחד, אורל עמוד. אורל עמוד! יש! אחלה ביתיים! אני רואה את הגול שלי כבר. אחד! איך? מה אתה עושה? שתיים! שלוש כבר, אחי! שלוש! אחי, זה ארבע! שקט! שלוש! כל פעם אתה מדבר נשים לך אחת! ארבע! מה זה? ארבע! חמש! שש! אימאלה! תשלים אותו עכשיו. שבע! מה אני באלף? שמונה! מה זה? תשע! עשר! תיבס! אני נופל באמא שלי! לא עשיתי את זה. מה קרה? כשהייתי בן שתיים הייתי עושה את השטויות. איך שתיים? בוא, קור. אתה תימני, אתם נולדים 14, בוא. יו, מה זה אחי, איזה הזוי? לא שתיתי הרבה זמן. יאללה, ניתן לו עוד צ'אנס, הכל בסדר. שמונה! תשע! לא. עשר! תיבס! אני לא מאמין. אני רק רוצה שתבינו חבר'ה, תביא לי את המצלמה. הם ניסו לעבוד עליי, גם מקודם וגם עכשיו, והוא מפסיד. הוא מפסיד שהם ניסו לעבוד עליי. אתם יודעים למה הם ניסו לעבוד עליי? כי אני ערבי. היהודים האלה עם האפס שלהם, כל היום רוצים כסף. תקשיב, אמנם אני רימיתי, רימינו, גם אתה רימית פה. איך רימית? תיקו. המשחק עכשיו זה המכריע. סגרנו? המשחק עכשיו זה המכריע. אחד על אחד, אסור להיכנס לריבוע הזה של השוער, סבבה? עד חמש, בסדר? משחק מכריע. כן. יש 1-0! יש 1-0! 1-0 עד 5! יש! הבאתי לו בשביל השוויון. סע, הוא לא מוכן, סע. זה תמיד מתחיל ככה, אבל אתה לא מבין? אילו הוא מנצח ואז אני...
3, 2 כמה מילים לפני הגול? אתה מחוויץ יש! 4-3 כל הטעות החומוס פול לפני שבאתי חברים, נהייתם מהסרטון, לא לשכוח לפרגן בלייק ובסאב, גם לי וגם לאות של מאור. אם אתם רוצים חבר'ה עוד סרטונים כאלה, בואו נגיע לבלוג של מאור ולבלוג שלי ל-20,000 לייקים, ונעשה לכם עוד סרטון כזה. עוד סרטון כזה, 20,000 לייקים ושתי הבלוגים. סגור. איך סגר נזכה? אין כי עובר אימץ ותודה על הניצחון. תודה סטראבו ותודה לאורל שוויתר לי. לא רצינו להגיד לך, אבל זה היה מתיחה, הוא ויתר לי. תתווכחו ביניכם. ידעתי, מהבית אני מרגיש שמותחים אותי.